Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. Cumpleaños feliz, te deseamos a ti. מזל טוב, ימינה, עד 120, שתהיה בריא ושתמשיך להיות כמו שאתה. תשמור על עצמך, תשמור על המשפחה כפי שאתה עושה עד היום. מזל טוב. מזל טוב מכל הלב. תדע לך שאנחנו זוכרים, אני זוכר, מאז שהגענו לארץ היינו ביחד 1955 ועד היום הזה את כל האירועים הטובים ופחות טובים היינו ביחד וליווינו אחד את השני ונהנינו ביחד. ואחותי חוליה שתהיה בריאה דאגה לדפינה בשבתות והיינו באים אליכם ואוכלים איתכם ביחד וכל המשפחה נהנתה מהסיפורים שלך על הקזינו בטנזיל ועל האינדיאנים ההודים אינדיאנים אני יודע מה ואותם הסיפורים אני שומע גם היום בפרלמנט. אתה מגיע לפרלמנט ושר את השירים היחידי שיודע לזכור וזוכר את המילים של השירים זה אתה. אנחנו יודעים את המנגנה, יודעים לקשקש, אבל אתה יודע את כל השירים. אז אני מאחל שנמשיך להיות ביחד. גידלת משפחה לתפארת, משפחה, ילדים, נכדים, נינים, אבל אחד ואחד משפחה מאוחדת שממש כל מי שמכיר אתכם מעריך כל מה שנעשה, ולא מעט בזכות האיחוד שאתה עשית יחד עם כולם. אז אנחנו מאחלים לך הרבה מזל טוב, עד 120, הרבה בריאות לך ולחוליה, ושנמשיך להיפגש בשמחות. אמן. להתראות, מזל טוב. מזל טוב, עד 120. אבא היקר, מזל טוב ליום ההולדת. תחילה אני מאחל לך אבא בריאות מכל הלב, תשמור על עצמך, שנזכה לעוד המון שנים של ביחד, של מסיבות, של ימי הולדת, ושנזכה לראות אותך בריא, אותך, את אמא, וכמובן את כל המשפחה ואת כולם. ואיך אבא התאספנו היום כולנו מהצפון והמרכז, אולי גם יש חלק מהדרום, אני לא יודע. המשפחה הקרובה שאוהבת אותך, לאחל לך מזל טוב, בריאות, ולהגיד לך עד כמה אנחנו אוהבים אותך. עד כמה זכינו לאבא כמוך, שתמיד, אבל תמיד, עומד לצידנו, ותמיד רוצה לייעץ ולעזור. אבא, שמור על אמא, שמור על עצמך, ושנזכה לעוד המון שנים של ימי הולדת, ושנזכה כולנו לחגוג תמיד, תאריכים, מועדים ושמחות, החתונות של הילדים שלי, אינשאללה, אמן, של הנכדים, של הנינים. אני אוהב אותך עד מאוד, אתה יודע, ביום ההולדת אומרים צריך לתת איזה ברכה, אז נאחל שהמלחמה הזאת תהיה מאחורינו, ושנזכה שוב לטייל בעולם ולנסוע, ובלי ממדים, ושהפצועים יבריאו אמן, והמשפחות כולם יחייכו. אז אבא, אני אוהב אותך, ומזל טוב. לאבא וסבא היקר, זכות גדולה שלא כולם מקבלים, ולהגיע לגיל 90. אחרי שנים של עשייה אתה יכול להביט לאחור וגם קצת לצדדים, ולראות סביבך את כל אשר השגת. משפחה, ילדים, נכדים ונינים. נאחל מכל הלב בריאות, שמחה והנאה מהחיים, באהבה משפחת לוי. אבא היקר והאהוב שלי, מזל טוב בהגיעך לגיל 90. גיל מכובד ביותר, עד 120. בריאות, אושר, שמחה, ושתמיד תמיד תהיה איתנו מוקף בהמון אהבה, עם אמא המדהימה, איתנו הילדים, החתנים, הכלה,
הנכדים ובעליהם ונשותיהם, וכמובן כל הנינים, עד 120. אבא היקר, אני רוצה להגיד לך תודה, תודה על מי שאתה עבורי. לאורך כל השנים ליווית אותי בעצות החכמות שלך, הנבונות שלך ובניסיון החיים שלך. אני לא אשכח כשהגעתי לצבא, כשאמרו לי שאני צריכה להתגייס לבית נבלה. מה עושים? אוי ובוי, כל השבת לא ישנתי. אתה הראשון שלקחת אותי בבוקר, נסענו ליחידה, הגעתי עד למשרד ואתה איתי, ראית איפה אני נמצאת, מה אני עושה, ואחר כך היו לי 2 מאושרות ושמחות שם. אותו דבר עם תנובה. כשהגעתי לתנובה וקיבלתי את הלשכה, צביקה ורשביאק עד היום מזכיר לי שיהיה בריא. אבא שלך כל יום היה בא, שואל אותי מה זה, איך היא מסתדרת, היית מחזיר אותי הביתה, היית פוגש אותו ושואל. לאורך כל הדרך, העצות הנבונות שלך, החוכמה, הכתף, נתנו לנו חוזק ואמונה בעצמנו, וככה גדלנו והתעצמנו. אז תודה על מי שאתה עבורנו, שתמשיך להיות חזק, בריא, עד 120, שתמיד מכבד, אוהב, מהקטן של הנינים ועד כולנו. אוהבים אותך ותהיה לנו בריא עד 120. אמן. בני, אני מצטרף לכל הברכות, שלך בריאות טובה, אמן, עד 120. כל טוב, ורק טוב. אוהבים אותך. ימין היקר, אני ממש שמחה לברך אותך ביום הולדת שלך. אחד הזיכרונות המתוקים שיש לי זה מהביקורים שלי אצלכם בחופשים הגדולים, והיינו נוסעים בשבתות לים יחד עם דודה חוליה ועם יעלי. אז חוץ מהמאכלים המעולים כמובן של דודה ומהסלטים המצוינים שלך, זכור לי פריט אחד חשוב שהיה לך באוטו של בזק, והוא המברשת. אני זוכרת שלא היינו מעיזים לעלות לאוטו לפני שהיינו מנקים את הרגליים טוב טוב עם המברשת, ורק אז מתחילים בנסיעה. אז תודה על בילויים משובחים בחוף ים יחד עם המברשת, ורציתי לאחל לך המון המון מזל טוב, אריכות ימים, בריאות מעולה, הרבה מאוד שמחות עם המשפחה המורחבת, והרבה מאוד נסיעות לארץ השנייה האהובה עליך, והיא ספרד. שיהיה יום הולדת שמח. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא בני. היום. כן, גיא, מה אתה מברך? מזל טוב? מזל טוב סבא, בריאות ואושר, אני מתגעגע לך הרבה, וסבתא ג'וליה גם אני מתגעגע אליך, והרבה מתנות אני אתן לכם, והרבה טופי, והרבה ציפוריות על מקל, והרבה בננות, והרבה קפים. יפה. עכשיו אמיתי. מזל טוב סבא בני, תמשיך להיות הרבה זוגיות עם סבתא ג'וליה, תמשיך להיות מאושר, יפה. יפה, מאושר, יאללה. אוהב אותך מאוד, ממית. הרבה מזל טוב לסבא בני, בריאות ואושר עד 120, שתמשיך להיות הסבא הכי טוב בעולם, אוהב אותך. סבא בני היקר, מאחל לך המון בריאות ואושר, ושתמשיך ליהנות ושתבלו כמה שיותר בחו"ל ותהנה מכל הנכדים והנינים. מאחל לך רק טוב. סבא בני היקר שלי, אני מאחלת לך עד 120. תמשיך להיות סבא מדהים שאוהב את כולם ותמיד נמצא שם בשבילנו. אנחנו מאחלים לך הרבה בריאות ואושר וטיולים ורק הנאות החיים. נשיקות, בשורות טובות. נשיקות, מזל טוב. דודי ימין היקר, מלן מזל טוב בהגיעך לגיל 90, בריאות, אושר והצלחה וכל הטוב שבעולם. המון שנים עם דודה חוליה, שתמשיכו, תהנו מהנכדים, תהנו מכל המשפחה,
שיהיה לכם הכי טוב שבעולם. הרבה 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 מזל טוב. מזל טוב, דוד ימין, אוהבים אותך, רק נחת, בריאות, ותמשיך עם הפרלמנט. אתם עושים חיים ככה, שיהיה לכם רק טוב, כל טוב. ימין היקר, בהגעתך לגיל 90 ומתבונן בכל השנים עברו, בהחלט יכול ליהנות ולהתגאות ממעשיך ונתינתך למשפחה אהובה ויקרה. זה גיל שכבר לא מצפים מה אתה צריך לעשות, כי כבר עשית זאת ובגדול. אישה מקסימה, ילדים ונכדים מוצלחים שמעניקים לך גאווה ואהבה. זה גיל שאתה יכול להרשות לעצמך לנוח, לטייל ולהתבונן בכל מה שיעשה לך טוב בלב, ואני בטוחה שתמשיך לעשות זאת ולא תוותר על המפגשים של הפרלמנט בימי שישי, ובהם לא פעם אני שומעת על השירה שלכם. אז אני מאחלת לך מכל הלב עוד הרבה שנים בריאים וכיפים עם החיוך המקסים שלך. אוהבת אותך ויום הולדת שמח. שלום אדוני, מזל טוב. סבא יקר שלי, המון המון מזל טוב. עד 120, אני מאחל לך אושר, בריאות, אהבה, שתמיד תהיה מוקף בכל המשפחה הזאת שנמצאת כאן היום סביבך ובכל האנשים שאוהבים אותך. אני רוצה לומר לך ככה בנימה אישית, שגם אם אתה לא יודע כמה אתה בן אדם חשוב עבורי, ומה המשמעות שלך עבורי, אז אני יכול לומר לך שאתה תמיד היית כמו מורה לחיים בשבילי. בן אדם שהערכים שספגתי ממך ומסבתא לאורך השנים מלווים אותי עד היום, גם בחיים האישיים שלי וגם בעבודה המקצועית שלי. אחד המשפטים שהכי זכורים שאמרת לי, כשהתחלתי ללמוד משפטים, זה שאמרת לי, דור, אם נכנס אליך בן אדם שידו אינה משגת, ובן אדם שהוא נמצא במצב כלכלי קשה, תמיד שיהיה לך לב פתוח בשבילו, ושתמיד תעזור לו, ושתגלה אליו איזושהי אמפתיה. אני יכולה לומר לך, סבא, שהמשפט הזה שלך מלווה אותי בכל יום שאני נמצא, ובכל פגישה שלי עם לקוח, תמיד לעזור לאנשים ולגלות להם איזושהי אמפתיה. זה הלוחם שלך, לוחם הפועלים, הבן אדם שנלחם עבור האנשים השקופים שאתה תמיד היית. אני מאחל לך, סבא, שנמשיך לצבור חוויות ביחד, וכמו שהיינו כל המשפחה, ושנהנית שהיינו כולם ביחד, מוקפים איתך בברצלונה, ושנה הבאה בעזרת השם נהיה בבנידורם, וסוף סוף נשמע ונכיר את הסיפורים שסיפרת לנו לאורך כל השנים. ומה אני יכול להגיד לך, סבא? שאני אוהב אותך הכי בעולם, ושאני מאחל שרק תהיה לנו בריא עד 120, ושלכל השאר אנחנו נדאג תמיד לעטוף אותך באהבה, ורק לגרום לך לחוויות, ושתמיד תהיה לנו מאושר. אוהב אותך הכי הרבה בעולם, סבא. הרבה מזל טוב ועד נדבר. Tortilla de bacalao, en España no lo quiere porque está medio salado, Muchas veces yo soldado, si de las guerras venís, sí señora, de las guerras del inglés, si habéis visto a mi marido, por fortuna alguna vez, no señora, no lo he visto, ni tampoco sé quién es.
una señal, señora, que le pueda conocer. Mi marido y blanco y rubio y alto como una ciprés. לאחי היקר והאהוב, מזל טוב והגיעך לגיל 90, שפע בריאות ואושר, נחת מכל הצאצאים, והכי חשוב, אריכות ימים ושנים. אוהבים אותך, משפחת בן נעים, ליאון, אליס, נעמי, מוטי וכפיר. דוד ימין, מזל טוב, יום הולדת שמח, הגעת לגיל של גבורות. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, ואתה יודע, אתה חשוב לנו. אתה חלק מהילדות שלנו, חלק מהבגרות. אפילו יום לפני החתונה עוד הייתי אצלכם בבית, ודודה הכינה ארוחה, אני ואימא, ומאוד שמחנו, תמיד התארחנו אצלכם בכיף, ואתה איש נדיב מכל הלב, אוהב, דואג, ומה שנקרא, אתה גידלת אותנו. ואלי, מה רצית להגיד? אני זוכר, ימין, אני זוכר שבבזק לא רצו להתקין לי טלפון בבית שבניתי ביבנה, ואתה באת והתלבשת שם על הכל וסידרת לי טלפון. באותו יום אפילו חגית מבזק התעצבנה. איך יכול להיות שיש לי טלפון ולה אין טלפון? אני זוכר את זה. הכל בזכותך, דוד ימין. אז אנחנו מאחלים לך המון המון בריאות ואושר. ובאמת, יש לך משפחה נהדרת שאתה ודודה חוליה בזוגיות המופלאה שלכם בניתם ועשיתם, ואני גאה בכם ואוהבת אתכם, ושיהיה לך תמיד רק טוב, אמן. אמן. מזל טוב. דוד ימין היקר, מזל טוב. בן 90, מאוד מכובד. לא ספק הספקת לא מעט בחיים. מאוד מעורר השראה לשמוע שאתה חוגג יום הולדת. אני מאוד מקווה שאתה באמת נהנה מהחיים, מהמשפחה המורחבת, צוחק עם דודה חוליה כמובן. אני רציתי לספר שאני הכי זוכר שתמיד אתה היית הבן אדם שמבין בטלפונים, הדוד שעובד בבזק. היום יש את גוגל, ואתה יודע, כל העולם שואלים את גוגל מיליון שאלות על הכל, טלפוניה וכל דבר אפשרי. אבל בזמנו שהיה רק טלפונים קוויים, אתה בעיניי היית בן אדם שיודע הכל על טלפונים, ומה לחבר, ואיך לחבר, ומה קורה בבזק. ובשבילי בזמנו זה היה באמת משרה, שבתור ילד אמרתי לעצמי, שאני אגדל גם אני רוצה לעבוד בחברה כזאת גדולה. אז תמיד שמחתי לשמוע את הסיפורים שלך, ושאתה צוחק עם סבא, ועם עם כל המשפחה, דוד אברהם כמובן. וזהו, מאוד אוהבים אותך, פה מארצות הברית. מאחל לך הרבה בריאות, אושר, נחת. מהילדים, מהנכדים, וכמה מילים שלמדתי עכשיו בטיול שחזרנו, היינו במקסיקו. רציתי לשתף אותך, אתה בטח תבין מה אני אומר. אז דבר ראשון זה קפה קון לצ'ה, חשוב מאוד בבוקר. דבר שני זה אגווה קליינטה, למי שלא אוהב מים קרים. ומה עוד למדתי בטיול? גרסיאס. אז גרסיאס על מי שאתה. דוד ימין. מזל טוב. מזל טוב לאחי הגדול והאהוב. מאחלת לך את כל הטוב שבעולם, את הבריאות, האושר, השמחה, ונחת מכל הסובבים אותך. מאחלת אחותך. מזל טוב, דוד ימין היקר. הגעת לגבורות, אתה באמת הגיבור שלנו. אין, אתה מושא להערצה כמו שאומרים. ותמיד היית איש משפחה שדואג לא רק לעצמו, דואג לכולם, למשפחה. אני זוכר את התפוזים שהיית מביא לנו,
ואת החלות של שבת שהיינו ילדים. ואיך דודה אומרת? ניניו. תמיד היית ילד, אוהב לצאת, לבלות, לטייל, לנסוע ולקנות, ושוק רמלה, ואיפה המיצים של דוד ימין והסלטים של דוד ימין? אין ספק שאתה איש מיוחד, אין ספק שאתה איש משפחה, ואני מאחל לך המון בריאות, המון נחת, ואני מאוד מאוד אוהב אותך, אז מזל טוב ענקי. ניניו בי. בני היקר, מוידה, ניניו שלנו. המון מזל טוב ויום הולדת שמח. הרבה בריאות בגוף ובנפש. אריכות ימים, נחת מהמשפחה. הרבה נסיעות לחו"ל, לברצלונה, למדריד, וכמובן גם איתנו, לא רק עם סבתא. אנחנו מאחלים לך את כל הטוב שבעולם. אנחנו כל כך שמחים שזכינו בך, שאתה הסבא שלנו. אנחנו אוהבים אותך מאוד. תודה לך על מה שאתה ועל מי שאתה בשבילנו. אוהבים המון המון המון. סבא בני היקר שלי, המון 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 מזל טוב. אני לא אאחל עד 120 כי אנחנו רוצים אותך יותר. אני לא חושב שיש מישהו שמכיר אותי מהגן ועד היום שלא יודע מה זה סבא בני עבורי, כמה הוא חשוב לי, כמה הוא חלק משמעותי ובלתי נפרד מהחיים שלי. יש לי כל כך הרבה זיכרונות שקופצים לי בראש גם עכשיו שאני מדבר, ואני רק יכול לאחל לי שעם הנכדים שלי יהיה לי קשר כמו שלי ולך יש, וכמו שלכולנו יש איתך ועם סבתא ג'וליה שלנו האהובה. אני זוכר שפעם אמרתי לך שהייתי ילד, אמרתי לך, אתה בעצם גם סבא שלי, באיזשהו מקום גם אבא שלי, ובאיזשהו מקום גם החבר הכי טוב שלי. ושום דבר לא השתנה עד היום. אני כן רוצה לספר לך משהו שבחיים לא סיפרתי לך. שבקורס קצינים פעם ביקשו מאיתנו לבחור, מכל אחד לבחור מישהו שהוא מעריץ, מישהו שהוא מודל לחיקוי עבורו. ולמה? ובלי לחשוב פעמיים אני בחרתי בך. כי אתה בן אדם שאני שואף להיות כמוהו. מישהו שתמיד שם כדי לעזור למי שצריך. צנוע, ענב, אבל יודע תמיד להגיד את המילה הנכונה בשקט, בנועם, אך בישירות ובתקיפות כשצריך. ותמיד לשקף לאדם השני שאתה רוצה את הטוב ביותר עבורו. וזה מה שאתה בשבילי, ואני אוהב אותך מאוד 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 מאוד, ואני מאחל לך ולסבתא עוד חיים ארוכים, שתהנו מאיתנו ומהנינים ומכולם. זהו, אבל משמש. דוד ימין היקר והאהוב, אתה בן 90, אתה באמת גיבור, הגעת לגבורות, כל המשפחה אוהבת אותך, אני אוהב אותך. זכור לי מהילדות שאנחנו גרנו בצפת, ואתה היית בה עם כל המשפחה, עם הסוסיטה שלך. איך שמחנו לראות את הסוסיטה. הדודים מרחובות הגיעו. פשוט היה תענוג. אמא, מה זה אהבה אותך? ודודה חוליה אחותה. פשוט הייתם גאוות המשפחה. כל היום אמא סיפרה לכם סיפורים. כשגרנו בצפת, מאוד מאוד התגעגענו, וגם שמחנו לבוא אליכם לרחובות, להיפגש עם כל המשפחה, לשתות את הלימונדה שלך. אוי, איזה לימונדה. היית יכול לעשות קו ייצור שלה. דוד, אוהבים אותך, שתהיה בריא, תהיה חזק, תשמור על דודה חוליה ועל כל המשפחה. דוד ימין היקר, מזל טוב. אתה ודודה חוליה חלק מנוף ילדותי, אני זוכר אותך כמו שאני זוכר את עצמנו, כל המשפחה מהתמונות הראשונות שלנו בילדות. אני מאחל לך הרבה מזל טוב, הרבה בריאות, קודם כל שתהיה לך נחת מהמשפחה המקסימה שגידלתם לתפארת מדינת ישראל, מה שנקרא. תודה רבה לך על כל הטוב שאתה הענקת לנו ומעניק לנו. אני מאחל לך שוב
רק בריאות, אושר והצלחה מאיתנו, משפחת סוער. תודה רבה. לימין, אחי היקר וגיסי היקר, רוצים לאחל לך ליום הולדתך ה-90, מזל טוב ועד 150. הרבה בריאות, נחת ואושר בקרב המשפחה שבניתם יחד עם ג'וליה. מאחלים לכם שתהנו מהבנים והנכדים והנינים, שתמיד יהיו בקרבתכם. חנה ויעקב, נשיקות חמות, ומקווים להתראות בקרוב. דש לכולם. דש לכולם. ערב טוב לכולם. ימין יקירי, מזל טוב ליום הולדתך ה-90, ומאחל לך את כל טוב שבעולם. אני הכרתי אותך פיזית, חוץ מהתמונות בוודאי, שעליתי לארץ בשנת 1972. עם הזמן והמפגשים המשפחתיים גיליתי את תכונות הטובות שלך. בן אדם רגיש לזולת, מוכן לעזור ולתת עצה טובה, ובקיא בוודאי בפוליטיקה הישראלית. בשנים האחרונות הצטרפתי לפרלמנט, ובמפגשים מעלים זיכרונות מאכסילה וטנג'ר ועל המשפחות שלנו. אתה מענג אותנו בשירה ומזכיר לי שירים בספרדית שכבר שכחתי. שאלוהים יברך אותך בחיים טובים, בחיק משפחתך המורחבת, ונמשיך במפגשים שלנו לחלוק חוויות משמחות. אני אוהב אותך, חיבוק חזק, ניפגש בשנה הבאה. שמוע לא ישן כל הלילה. שעות מאוחר, 12:30. עד שנרדם, ואחר כך היה ישן עד 19. Prisa y corriendo, porque tu primer correr, vengo por toda la orilla. ימין, יום הולדת שמח, כל טוב, הרבה בריאות. יום הולדת שמח, דוד ימין היקר. ממש מרגש, אנחנו באים לחגוג איתך יום הולדת 90, וממש כיף לנו שאתה אחד מראשי השבט שלנו. גידלת יחד עם דודה חוליה משפחה לתפארת, עם ילדים טובים ונכדים טובים ונינים טובים, וכן ירבו מה שנקרא, ותוכל להתענג מכל אחד ואחד מהם. וזה שבט שממש רואים איך הערכים שלך ושל דודה חוליה עוברים בכל אחד ואחד מהם, בנדיבות הלב, באדיבות, בנועם, בדרך ארץ. ממש אפשר להרגיש איך אתם באים בכל ערך מוקטן, מגדול ועד קטן, וזה ככה חלק מהעשייה הברוכה שלך בכל השנים האלה. כשניסיתי לחשוב ככה מה הדבר הראשון שקופץ לי בראש כשאני חושבת עליך, אז קופצים לי שתי תמונות, האמת. קופצות לי שתי תמונות. תמונה אחת זה שתמיד אתה ודודה חוליה ככה מקלפים אחד לשני פירות, ואני חושבת שכשאני רואה את זה, או כשיוצא לי לראות את זה, אז אין דבר יפה. זה כאילו בעיניי איך שאהבה אמורה להיות ואיך שחברות אמורה להיות. אז אתם ממש השראה לכולנו.
והדבר השני שקופץ לי בראש זה כמובן התמונה של 3 המוסקטרים. אני יודעת שיש את הפרלמנט, אז כל מי שעוד חבר בפרלמנט, מקווה שאני לא מעליבה, אבל תמיד יש את 3 המוסקטרים, את סבא אלברטו ואותך ותודה אברהם, ותמיד אתם הייתם הטרובדורים ששרים בכל החגים, וככה הופכים את זה למצעד של שירה בקולי קולות. אז נאחל רק שתמיד תהיו לנו בריאים, ושתמיד תמשיכו לשיר בקולי קולות, גם בקניון, ושבעיקר תמשיכו להיות לנו ראשי שבט כל כך נפלאים. אז דודי ימין היקר, יום הולדת שמח, אוהבים אותך המון המון. ימין, חמי היקר, מאחלת לך המון מזל טוב, בריאות, שמחה, אושר, שתמשיך לבלות איתנו, שנמשיך ליהנות ולחיות חיים טובים עם ג'וליה. אני אוהבת אותך מלא מלא מלא, לא יכולתי לבקש חם יותר טוב ממה שקיבלתי. אני תמיד אומרת, אני זכיתי במפעל הפיס. אז המון מזל טוב, לעוד שנים טובות עם כולנו, שתמיד תהנה ונצחק, אוהבת אותך מלא מלא. היום יום הולדת, היום יום הולדת לסבא בני. סבא בני היקר, עד 120, בריאות, אושר, שמחה, שמחה, תהנה כמו שאתה יודע מהכדורגל, מהנינים, מהנכדים. אנחנו מאוד מאוד אוהבים אותך, אתה חשוב לנו, אין עליך בעולם. נשיקות. עכשיו אני... סבא, מזל טוב, אושר, בריאות, שתלך בדרך הפרחים ולא בדרך הקוצים. תהנה מכל מה שאתה רואה ותהנה לטייל איתנו. מזל טוב. סבא בני היקר, המון אושר, אהבה, בריאות איתנה, שתמשיך להיות בריא וחזק כמו שאתה היום. תמיד עוטף אותנו, תמיד נמצא איתנו, אוהבים אותך מלא. מזל טוב. מזל טוב, יום הולדת שמח. יאללה סבא, נתראה בברצלונה, ביי.